שלום לכם, חנוכה עוד רגע מגיע, אנחנו נמצאים בתוכו, שמחים, מדליקים נרות, חלקנו אפילו אוכלים סופגניות, אני לא מאלה, אבל יש שמחה גדולה לדבר קצת בענייני חנוכה. ואני רוצה להביא בפניכם היום רעיון מקסים שקצת הפך לי את החשיבה של הרב משה מלכה, באמת תלמידי החכמים הגדולים בדור הקודם, היה הרב הראשי הספרדי של פתח תקווה, וראש אבות בתי הדין שם, וחבר הרבנות הראשית, ואני רוצה קצת להביא מתפיסתו את חנוכה, ולשם כך אני רוצה רגע להתחיל בכמה מילים עליו, להכיר לכם אותו, אני מניח שחלקכם לא מכירים אותו. אז הוא בעצם נולד במרוקו ב-1919, ונפטר פה בארץ ב-1997, הוא למד, הוא בנו של רבי יחיאל מלכה, שהיה חסיד ומקובל ותלמיד חכם, וגם למד תורה אצל אחיו, שגם הוא היה תלמיד חכם, הרב יעקב מלכה, ומהרי האטלס הוא עבר בעצם לרבת, הוסמך לרבנות, והתחיל לשמש רב בכמה ערים במרוקו, ואחר כך הגיע לקזבלנקה להיות דיין בעיר עצמה, ושם הוא היה בבתי הדין, וסגנו של הרבי שלום משאש, שהוא תלמיד חכם עצום, אחרי זה עלה לירושלים, והיה רבה רשע הספרדי של ירושלים, והרב מלכה גם לימד בבית המדרש הגבוה לרבנות, וב-1967 הוא עלה לארץ, ולאט לאט הוא הרב שכונה בירושלים, ואחר כך הצירו לו להיות הרב של פתח תקווה, וכן הוא הגיע לשם. המלכה מוכר לחלק מן האנשים סביב סוגיית פתיחת קולנוע היכל בשבת, ואני מצד אחד תמיד מרגיש איזה חיסרון גדול מיד לדבר עליו ולהזכיר את הסוגיה הזו, כי הוא היה עצום וגדול, הוא כתב הרבה ספרים, כולל שוט מקווה מים ועוד כמה וכמה ספרים חשובים בכרכים רבים, לפעמים אני מרגיש שמצמצמים אותו לעניין הפולמוס בשבת, הקולנוע בשבת. מצד שני, הסוגיה של הקולנוע בשבת כל כך מהותית ומאפיינת את דרכו, שאולי גם אנחנו נאמר על זה כמה מילים, אבל דעו לכם שהוא הרבה יותר גדול ורחב רק מן הסוגיה הזו. באמת ב-1983 עולה בפתח תקווה לראשות העיר, אדם בשם טוב תבורי מתנועת העבודה, הוא מחפש פתרון לצעירים של צעירי פתח תקווה, שבעצם בערב שבת צריכים לנסוע לתל אביב, והוא מאפשר פתיחת קולנוע ב-1984, לוקחים קולנוע ישן, דהוי, שבור, ומתחילים לפתוח אותו בשבת. הדבר הזה יוצר מאומה עצומה, פתח תקווה היא עיר, גם קצת רדומה, גם קצת יש בה דתיים וחרדים, ומתחילה התעוררות, מתחילות הפגנות מאוד גדולות. מי שמוביל את זה זה הרב אשכנזי, הרב שמעון סולומון, אבל הרב משה מלכה מצטרף אליו, אל המהלכים, ומגיעים אנשים מכל רחבי הארץ, כדי לתמוך במאבק, מקיימים עצרות בערב שבת, אל מול הקולנוע, שיעורי תורה, הפגנות, ובמקביל מגיעים קבוצות של חילוניות ממקומות, וגם אנשים שרוצים ללכת לקולנוע עצמו, וכל ערב שבת הופך להיות באזור הזה למאומת אלוהים. עצומה וגדולה, והרב מלכה שותף במהלך הזה, בעקבות ההצטרפות שלו, מגיעים ציבורים רחבים להצטרף אל המאבק. ועוד שבוע עובר, ועוד שבוע עובר, ולאחר 33 שבתות, הרב מלכה מבין שהעסק לא מתקדם לשום מקום, והוא פורש מן המאבק. והוא אומר, הוא כותב על זה, הוא כותב גם איגרת קונטרס למען השבת, הוא מסביר את תפיסתו, הוא אומר כך, חילול שבת זה דבר חמור, אנחנו שמחים שיש פחות חילול שבת ותומכים בזה ודוחפים לזה ומדברים על זה, אבל זה לא עובד, 33 שבתות זו תקופה, זה כ8 חודשים, אם אני עושה את החשבון מהר, שום דבר לא מתקדם ולהפך,
מה התוצאות, כך אומר הרב מלכה, מה התוצאות של הפולמוס הזה, חילול שבת המוני, עשרות אנשים מגיעים כדי לתמוך בחילול שבת, כוחות משטרה, צוותי תקשורת, מצלמים ומעלים את זה מיד למהדורות החדשות, בקיצור, חילול השם לא קטן אלא גדל, והוא בעקבות ההפגנות, כלומר, אם קולנוע הפתוח היה חילול שבת מסוים מרגע שיש מהומה, אז חילול השבת הופך להיות גדול יותר, ואנשים רבים מחללים שבת בעקבות ההפגנות כנגד חילול שבת, זה מביא שנאה, שנאה ותחרות, יש מתח מאוד גדול בין הפלגים השונים, זה לא מקדם את השבת, צריך לעבור לשדה חילול, צריך לעבור לשדה של הסברתי, הסיפור הזה צריך להיפסק, והוא פורש מן העניין הזה, בעקבותה פורשים הרבה, בעיקר דתיים, ששומעים ואומרים, תשמע, צודק, אנחנו פורשים, אבל הדבר הזה יוצר פולמוס בין עולם הרבנות, והרב מלכה כותב על זה דברים, ומגיבים אליו, כותב בתחומים, מגיבים אליו רבנים שונים, חלק מן הרבנים תומכים בו, כמו הרב דוד שלוש, הרב הראשי של נתניה, הרב חיים דוד הלוי, הרב הראשי של תל אביב, הרב יוסף שרביט, הרב הראשי של אשקלון, הרב מורי יוסף קבח, ועוד רבנים שונים, כנגדו רבי שלום אלישיב הכהן, רבי סליחה שלום אלישיב, והרב שמחה הכהן קוק מתנגדים, יש פולמוס בין הרבנים, שמעורר דיון בשאלת התוכחה, האם יש גבול מצוות התוכחה, האם יש הבדל בין יחיד לרבים, האם יש הבדל בין מדינה לבין פרטים, והדיון לא נפתח, חילול השבת ממשיך, ואחר כך עולה ראש עירייה מן הליכוד, ומשאירים את קולנוע הפתוח, אבל באזור מרוחק מן העיר, העסק קצת נרגע, וכולנו מכירים את תסבוכת השבת במדינת ישראל. והסיפור הזה מפגין בעיניי יכולת עמוקה של היכולת להגיד מה כן ומה לא, לברור את המצב, להבין אותו, לנתח אותו, ולהגיד, מהרגע הזה אנחנו משתתפים בהפגנות, מנסים למנוע חילול שבת, רגע, אני בוחן את עצמי, מסתכל, רואה שלמצוות תוכחה יש גבול, ושפעמים התוכחה מביאה איתה, תומנת בחובה רק בעיות וקשיים חדשים, וצריך להפסיק, והרוצה לעיין יוכל לעיין, יצא גם חוברת קטנה ומתוקה של הרב אלעד פורטל, שסוקר את עיקרי הדברים, נקראת שבת המלכה, מוזמנים לעיין. אני רוצה לבוא אל עולם המדרש, לדבר על חנוכה, והרב משה מלכה הוא לא רק פוסק הלכה, דיין ואיש דעת וידע וחוכמה בתחום ההלכתי, הוא גם דרשן גדול. יש לו בית כנסת בתח תקווה, הוא דורש, הוא דורש בהמון אירועים, וחלק מספריו יצאו, חלק מהדרשות שלו יצאו, למשל יש ספר שנקרא דרש משה, והוא דורש משה, שדרש משה, והוא, צריך מזה על איזה פסוק, והוא מקבט שם דרשות שלו, ובאחת מן הדרשות הוא מדבר קודם כל על רעיון המדרש. שעת השבוע, חומר בידי הדרשנים למיניהם, רקע לרעיונותיהם ויסוד לירוריהם, כך הוא אומר בדרשה, אחת מן הדרשות לפרשת מקץ, הוא אומר, כל דרשן ושיטתו, במצא מירורי ליבו, כל אחד הכניס כל הגיגי רוחו וכל השקבותיו, הוא מתחיל לתאר בצורה מאוד יפה את עולם הדרשנים. התלמודי מצא בראיות לתלמודו, הפוסק יסוד להלכותיו, הפילוסוף שתל בה נתראה חקירתו, המקובל דלה מתוכה אבני חן חן, רמז לחוכמת הנסתר, והחסיד פניני חסידות, וכך סיפקה לכל דורש הפרשה חומר לדרשתו, ולכל נועם נושא להרצאתו, ואז הוא משיך, הוא אומר, גם המשכילים חיפשו, מצאו רמז על סמך, או סמך להנחותיהם המדעיות, במיוחד בימים אלה, כאשר הדרשה מופנית אל הרוב, בעיקרה אל השכבה המשכילה, בכדי שהדרשן יוכל להשפיע עליהם, יהיה צורך לגלות את המאור שבתורה. יש פה רגישות, לאור של התורה המתפוצץ, כן, כפטיש שפוצץ הלאה לכיוונים שונים, יש פה איזו הבנה שהמפגש שהדרשן עם התורה תלוי גם בדרשן, ולא רק בתורה עצמה, ולכן כל אדם מוצא את הגיונות ליבו, את השפה שהוא מדבר ומוצא בתורה, ויונק מן התורה פרשנויות ודרשות כפי טעם הדברים, ובמקביל הוא גם מוסיף שיש עניין מיוחד בדור הזה לדבר אל המשכילים, אל הדעת, אל ההבנה, כפי שהוא עושה באמת בצורה מאוד יפה. הדברים האלה
לתוהים הדף שלי נפל, אז התכופפתי עם אותו. בהמשך הדברים הוא עוסק בענייני חנוכה, משום שהוא שואל את השאלה של מה הקשר בין פרשת מקץ לבין חג החנוכה. כן, הדרשנים אוהבים לדבר על הזמן, הזמן הוא מרכיב משמעותי, הזמן מורכב גם מסדר הפרשות, אבל גם מורכב מן הזמנים, חנוכה, ומקץ תמיד נופל בחנוכה. שואל הרב משה מלכה, מה הקשר בין חנוכה לבין פרשת מקץ? עכשיו, כשאני קראתי את השאלה, מיד עצרתי, ושאלתי את עצמי, חזי, מה אתה חושב על הסוגיה? ואני הלכתי לכיוון של יוסף ומוסיף והולך. כלומר, במחלוקת בית הלל ובית שמאי, נפסק להלכה וכך נוהגים בית ישראל, שאנחנו מדליקים בכל יום נר, ואז שניים והשלושה, מוסיף והולך. המילה מוסיף מיד מזכירה את יוסף. ויוסף, מהותו להוסיף. קודם כל, כשרחל, אמו, יולדת אותו, אז היא מדברת על יוסף לישן, בן אחר, כלומר, הבן הזה יהיה הקדמה או התחלה של תוספת, מזכיר מאוד המוסיף והולך של בית הלל. וגם השם יוסף נגזר או נדרש יותר נכון בתנך כשם של תוספת, כך למשל בהלל שאנחנו אומרים בחנוכה עצמו, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם. וגם יוסף בעצמו כל הזמן מוסיף והולך, בהתחלה הוא אצל פוטיפה, אחרי זה הוא בבית הסורים, אחרי זה הוא משנה למלך, כלומר יש משהו בסיפור של יוסף שמוסיף והולך, ואני הלכתי לכיוון של יוסף, יוסף עליכם, ואפילו דרשתי כך בבית הכנסת, דרשה בעניין הזה. אבל הרב מלכה הפתיע אותי לחלוטין, והמלכה הלך לכיוון אחר, ואפילו הייתי אומר הפוך. והמלכה בדרשה שלו, בדרש משה, על פרשת מקץ, אומר את הדבר הבא, לשמור על הישג קשה יותר מלהשיג. אומר דבר מאוד פשוט ומאוד נכון. להשיג משהו זה פעולה שיפעמים היא יותר קהלה מאשר לשמור על הישג. אנחנו מכירים את זה. קשה מאוד לרדת במשקל, אבל יותר קשה מלרדת במשקל, זה לשמור על משקל נמוך. כשאני עושה דיאטה, אני ענייני, אני במרץ, אני בכוח, אני באנרגיה שלשמור, ואני נמנע מזה, מזה ומזה. אבל אחרי שעברתי והגעתי למשקל שאני מבקש להגיע אליו, לשמור זה אומר לאכול רק קוביית שוקולד אחת ולא שתיים, זה מסובך. כי להגיד שלא אוכלים שוקולד שלושה חודשים, זה קשה. אבל לאכול אחד ולא שניים, זה מתחיל להיות מסובך. והדבר נכון גם לגבי תורה. אומר לנו הרב משה מלכה, דברי תורה קשה מאוד להשיגה. אבל לאבדם קל מאוד, ולכן לשמור עליהם, זה מעלה מיוחדת. אדם שזכה ולמד תורה והשיג את הלכם מעלתה, עליו לשמור שלו לאבדה. כי אם לא יהיה נזדר הלא, בכל כך קלות עלו לאבדה. ככה גם משל אחר לסבר את האור, אדם רוצה לרוץ מרתון, אז הוא, יש לו כוח ריצה, אז הוא רץ, עושה מאמץ, ואז הוא מגיע לאיזשהו הישג. אבל אחרי זה, קשה לשמור על ההישג, ואז יום אחד מתבטא לימון, ועוד יום מתבטא לימון. אנחנו אנשים שאוהבים פרויקטים, אנחנו אנשים שאוהבים להביא עולים במטוסים, במבצע של... אבל אחרי זה, לעבוד עם העולים, לתת להם מקום, זה תמיד יותר מסובך. טובים במהלך ופחות בתהליך. ורבי משה מלכה אומר לנו, רב משה מלכה אומר לנו, שמרו, יוסף ילמד אותנו משהו בעניין הזה, כי יוסף הגיע להישג מפואר. הוא היה עבד, והוא הגיע למצב שבו הוא הופך להיות משנה לפוטיפר בביתו. פוטיפר לא יודע מאומה בביתו כל מה שיש לו בידי יוסף חוץ מאשתו. אבל יוסף, כך אומר רב משה מלכה, לא לומד. הוא מתקשה לשמור על ההישג. הוא מתחיל לסלסל בשערו וללבוש בגדים נעים ולהחצין את מעלתו בביתו של פוטיפר, עד שאשתו של אש, אשתו של פוטיפר שמה עינה עליו, והיא רוצה אותו ומתחיל כל התהליך, והיא מעלה לו עלילות שם. הרמלכה אומר, יוסף יש לו חלק בעניין, הוא היה צריך ללמוד שכשאדם כובש את מקומו, אז הוא לא צריך לנקר עיניים, הוא לא צריך לגרום לאנשים לקנא בו או להסתכל עליו בעין רע. ואכן המצב הוא שהוא מודח, וכשיוסף מבין את הדבר הזה, כשהוא נמצא בבית האסורים, אז הוא לומד את העניין הזה, ואין חכם כבר הניסיון מצטט
הרב מלכה את בעל העקדה, והוא הניסיון אמר, לימד את יוסף והפך אותו לכך. כשעלה לגדולה בפעם השנייה, ונהיה המשנה למלך, ידע מאוד לשמור על משרתו, לא הלך בגדולות ונצורות, כדרכם של כל אלה המגיעים לשלבים גדולים, גבוהים בסולם החיים, ואינם מביטים שוב למטה מהם, נותנים מהם את התפקיד בידי הנמוכים, הולכים לבלות בנימים, לוחם יוסף, למד את הלקח, לקח אחריות, יוסף הוא המשביר לכל עם הארץ. כלומר, החידוש של יוסף הוא לא הלהוסיף, אלא לשמור על מה שהוא עושה. החידוש של יוסף, בשונה למה שהתפיסה האינטואיטיבית שלי הייתה, מלא להשיג אלא לשמור על ההישג. זאת החוכמה של יוסף. יוסף מלמד אותנו שכשאדם עולה, העבודה המשמעותית היא לשמור על עלייתו. לשמור על מה שהוא השיג עד כה, וזה מה שעושה יוסף. איך זה קשור לחנוכה? אומר לנו הרב מלכה, מה הרקע המשותף לשתי הפרשיות? הוא אומר ככה, יוסף למד מניסיונו האישי. שמר על ההישג שבא ליד, אבל החשמונאים לא ידעו לשמור על הישגיהם המרשימים שנפלו בחלקם. הם אמנם נלחמו בגבורה ובחירוף נפש, ונחלו ניצחון מפליא. גירשו את היוונים מהארץ, תראו את המקדש, הדליקו את המנורה, ואנחנו הרי חוגגים את זה בחנוכה. והחזירו עטרת התורה ליושנה, לעוד גזרות יווניות, לעוד חמאס ושול, שוחררה המדינה מיוזר. כל העם שומר תורה ומצוות מבלי מפריע, אבל החשמונאים, כך אומר הרב מלכה, שיקורי הניצחון לא ידעו לשמור על ניצחונם, במשך זמן לא רב התחילו לזלזל במסורת אבות, הרסו את חומת הדעת וכו' וכו', ואיבדו בידי עצמם כל הישג שהשיגו במלחמתם, הם בעצם לא שמו לב, אבל זה חמק להם מן הידיים. מה החשמונאים הם אנטיתזה ליוסף, יוסף למד לקח. יוסף בתחילה היה כמו החשמונאים, השיג ולא שמר על ההישג, אבל הוא למד את הלקח, והוא בעצם עמד, למד מניסיון החיים, ולמד שצריך לשמור על ההישג, והחשמונאים הצליחו מדהים ופישלו בהמשך הדרך. כל מי שקורא על מלכות החשמונאים ומכיר את כל הסיפורים על מה קורה בסוף מלכות החשמונאים יודע שהיא בעצם קרסה אל תוך עצמה, שמלכים התחילו לעסוק בעניינים של הבל ופגעו בעולם הדתי ולקחו על עצמם כהונה ומלוכה וכדומה בעניינים שונים, עד כדי שבעצם המלכות קרסה אל תוך עצמה במלחמות אחים למאבקים פנימיים. אומר לנו הרב מלכה, מכאן אתה למד, מדוע התעלמו חכמנו מהניצחון המזהיר של החשמונאים? זו אחת השאלות שאנחנו מכירים ושואלים אותה, בעולם הישיבות עוסקים בה הרבה. למה רבי לא שם מסכת חנוכה במשנה? הרי נר חנוכה מופיע רק פעם אחת, כבדרך אגב בדיני נזיק, של מישהו שהולך ונר חנוכה שנמצא בחוץ, שורף את הפשטן, אין מסכת חנוכה, יש מסכת מגילה, ואין מסכת חנוכה. והרב מלכה כדרשן בבית המדרש, דרשן בבית הכנסת, אומר לנו כי החשמונאים הצליחו מאוד, אבל נכשלו מאוד. הם הצליחו מאוד ואנחנו זוכרים את ניצחונם, זוכרים את נס פך השמן, קבענו חג, אומרים הלל גמור, גדול, שלם. אבל הם לא עמדו במשימה הגדולה. ולכן יש בחזל גם מגמה מעלימה, מגמה שלא מתייחסת למשל לניצחון הגדול, אלא נס פך השמן. שבעצם מדברת על מה שתוהר, אבל לא כל כך על מה על ההישגים הממלכתיים, המדינתיים, כי המדינה הזו לא החזיקה מעמד, החזיקה 70 שנה, לא החזיקה זמן. והדבר הזה מהפך את תפיסת החנוכה, מתפיסה של הישג לתפיסה של התחלה. חנוכה משון לחנוך, חנוכה משון להתחיל משהו, אנחנו חונכים את המקדש, אבל בדרשה של הרב מלכה אני מבין שיש פה פרשנות חדשה. אנחנו מתחילים הישג, אבל השאלה אם נשמור עליו, מכריע אם ההישג הוא משמעותי או כמה הוא משמעותי. ואנחנו נחגוג את חנוכה, אבל לא ניתן לחנוכה את המלאות שאפשר היה לתת, כי באמת חנוכה הוא חג שאנחנו חוגגים התחלה שלא הושלמה. חוגגים מלכות שלא צלחה. במובן הזה, קודם כל יש פה, אני חושב, אמירה חזקה על החיים שלנו, על זה שמוצאים נס פך שמן, אבל מה עם המנורה השבוע, שבועיים אחרי? אנחנו עושים מה אלך, אנחנו לומדים מרצה, מתקנים איזה מידה, מתחילים לקיים איזושהי הלכה,
צריכים להבין שהדבר הגדול הוא לשמור על ההישג. אנחנו צריכים אנרגיה משמרת, ולא רק אנרגיה כובשת, אנרגיה משיגה, אנרגיה מקיימת, אנרגיה שוברת, משמרת, כדי שהדברים באמת יהיו, ירדו אל, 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 אל עומק החיים, ובעצם ישדדו את מערכות חיים. אני חושב על הדברים של הרב מלכה, גם בהקשר של מדינת ישראל. עברנו את החשמונאים, התקדמנו קצת. אני מרגיש שהשאלה הגדולה של לשמור על ההישג עומדת לפתחנו. החברה הישראלית מקוטבת ומפוררת וחיה מאתוס של מאבק ואתוס של משיכה, כל אחד לצד שלו. והרעיון הזה שיש לנו מדינה להחזיק, שיש לנו עם שצריך לתחזק את כוחו וצריך לתת לו מקום כדי שהוא ישהה ולא יתפרק. שההישג העצום הזה של הקמת המדינה, מה שהרב מלכה אמר על החשמונאים, המונח הזה שהוא השתמש בו, שוחררה המדינה מעול זרים, זו אמירה שהיא בבחינת שאלה. האם גם עכשיו, האם גם היום, האם גם מחר זה יקרה, זה ישתמר? אני חושב שחנוכה הוא אחד החגים שמסמלים בעבורנו את השאלה של מדיניות וריבונות, ומעוררים אצלנו שאלות שקשורות לעניין הזה. אני חושב שהרב מלכה תורם לנו בהבנה שאנחנו נם חוגגים את ההישג, אבל זה רק ההתחלה של העניין, והמבחן היותר גדול של הדברים הוא השאלה שבה החשמונאים נכשלו, אבל אנחנו כשומעי לקחם צריכים לקחת את זה ולהעמיק בזה ולהבין איך אנחנו מקיימים את הריבונות שלנו, את המדינה שלנו, באופן שלא רק נשיג אותה, כבר השגנו, אלא נקיים אותה ונשמור אותה בטוב ובנעימים. אז שיהיה לנו חג שמח, חנוכה שמח, ושנדע ללמוד מחנוכה איך לקיים את המדינה היפה שלנו בצורה כל כך חזקה ומשמעותית. חנוכה שמח.